Эльба станет отличницей и будет горевать в канукальные праздники по поводу того, что нет. קרקס האש, אז כל הילדים בבקשה, נא לגשת על הבמה. בשום פנים ואופן, יש ערבים בקהל, יכול להיות בכיף, אבל זהו לא מופע עם חיות, זהו קרקס ה... נכון, ולכן יש בו חרא... Я покажу.
поставить.